פרק למד. הוי בנים שוררים נאום אדוני, לעשות עצה ולא מיני, ולנסוך מסכה ולא רוחי, למען שפות חטאת על חטאת, ההולכים לרדת מצרים, ופי לא שאלו, לעוז במעוז פרעו, ולחסות בצל מצרים, והיה לכם מעוז פרעו לבושת, והחסות בצל מצרים לכלימה. כי היו בצוען שריו, ומלאכיו חנס יגיעו. כל הוביש על עם לא יועילו למו, לא לעזר ולא להועיל, כי לבושת וגם לחרפה. מסע בהמות נגב, בארץ צרה וצוקה, לוי ולאיש מהם, אפעה ושרף מעופף, יישאו על כתף עיירים חיליהם, ועל דבשת גמלים אוצרותם, על עם לא יועילו. ומצרים הבל וריק יעזורו, לכן קראתי לזאת, רהב הם שבת. עתה בו כותבה על לוח איתם ועל ספר חוקה, ותהי ליום אחרון לעד עד עולם, כי עם מריהו, בנים כחשים, בנים לא אבו שמוע תורת אדוני. אשר אמרו לרואים לא תראו, ולחוזים לא תחזו לנו נכוחות. דברו לנו חלקות, חזו מטלות. סורו מני דרך, הטו מני אורח, השביתו מפנינו את קדוש ישראל. לכן כה אמר קדוש ישראל, יען מאסכם בדבר הזה, ותפתחו בעושק ונלוז, ותשענו עליו, לכן יהיה לכם העוון הזה כפרץ נופל. נבעה וחומה נשגבה, אשר פתאום לפתע יבוא שברה, ושברה כשבר נבל יוצרים, כתות לא יחמול, ולא יימצא במחיתתו חרס, לחטות אש מיקוד, ולחשוף מים מגבה. כי כה אמר אדוני אלוהים קדוש ישראל, בשובה ונחת תבשעון, בהשקט ובבטחה תהיה גבורתכם ולא אביתם. ותאמרו לא, כי על סוס ננוס על כן תנוסון, ועל קל נרכב על כן יקלו רודפיכם. אלף אחד מפני גערת אחד, מפני גערת חמישה תנוסו, עד אם נותרתם כתורן על ראש ההר, וכנס על הגבעה. ולכן יחכה אדוני לחננכם, ולכן ירום לרחמכם, כי אלוהי משפט אדוני, אשרי כל חוך אלו. כי עם בציון ישב בירושלים, בכה לא תבכה, חנון יחנך לכל זעקיך, כשמעתו ענך. ונתן לכם אדוני לחם צר ומים לחץ, ולא יכנף עוד מורך, והיו עיניך רואות את מורך, ואוזניך תשמענה דבר, מאחריך לאמור, זה הדרך לכו בו, כי תאמינו וכי תשמעילו, ותמתם את ציפוי פסילך כספך, ואת עפודת מסכת זהבך, תזרם כמו דבה, צא, תאמר לו, ונתן מתן זרעך, אשר תזרע את האדמה, ולחם תבואת האדמה, והיה דשן ושמן, ירעה מקנך ביום ההוא קר נרחב, והאלפים והעיירים עובדי האדמה, בליל חמיץ יאכלו, אשר זורע ורחת ובמזרה, והיה על כל הר גבוה, ועל כל גבעה נישאה, פלגים יבלי מים, ביום הרג רב בנפול מגדלים, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים, ביום חבש אדוני את שבר עמו, ומחץ מכתו ירפא. הנה שם אדוני בא ממרחק, בוער אפו וכובד מסעה, שפתיו מלאו זעם, ולשונו כאש אוכלת, ורוחו כנחל שוטף עד צוואר יחצה, להנפה גויים בין נפת שב, ורסן מטעה על לחיי עמים. השיר יהיה לכם כליל התקדש חג,
ושמחת לבב כהולך בחליל, לבוא בהר אדוני אל צור ישראל. וישמיע אדוני את הוד קולו, ונחת זרועו יראה, בזעף אף, ולהב אש אוכלה, נפץ וזרם ואבן ברד, כי מכל אדוני יחת אשור בשבט יקה. והיה כל מעבר מטה מוסדה, אשר יניח אדוני עליו בתופים ובכינורות, ובמלחמות תנופה נלחם בה. כי ערוך מאת מול תופתה, גם היא למלך הוכן העמיק הרחיב, מדורתה אש ועצים הרבה, נשמת אדוני כנחל גופרית בוערה בה.